נמצאים לך בעיצומה כבר אחרי שבת ראש השנה, שבת תשובה. אנחנו באמת מתקרבים ליום הגדול והקדוש, יום הכיפורים. ודאי שיש לנו גם כל אחד ואחד, כל אחד ואחת איתנו, יש לנו עדיין ככה ומה לעשות ומה להתכונן, כדי שבאמת, כדי שנהיה ראויים, כדי שבאמת מה שצריך ויכול, ובעזרת השם יקרה ביום הזה, יקרה. ומה שאני אנסה קצת היום, להתבונן ככה בעניינו של היום המיוחד הזה, ואולי לנסות קצת יותר להבהיר את הדברים, כדי שנבין באמת יותר לקראת מה אנחנו הולכים ומה נדרש מאיתנו. ומה הם עושים, ומה שאנחנו רואים לקרוא, סדר העבודה, בסדר?
ההתרחשות הגדולה שמתרחשת בתפילה, זה מה שנקרא סדר העבודה. ובאמת רואים את זה גם ממש בסידור עצמו, במחזור, ותראו את זה, אני ראיתי את זה, שגם אצל האשכנזים זה ככה, עוד יותר גם יש מבנה כזה, אני אגיד לכם. יש התפילה, תפילת העמידה, גם במוסף של ראש השנה, וגם במוסף של יום הכיפור, בנוי כמו תפילה, כמו תפילה. כמו תפילה, כמו שיש בבית המקדש קודש, ויש קודש הקודשים, ככה גם תפילת העמידה, גם בראש השנה וגם ביום הכיפור, זה בנוי כמו קודש וקודש הקודשים. ורואים את זה בצורה כזאת, גם אצל האשכנזים זה ככה בראש השנה, וראיתי שגם בסיפורים הספרדיים זה ככה, שכשאתה אומר, בוא נדבר כרגע על יום כיפור, איך חזרת השעה צפויה ביום כיפור? מתחילים את התפילת העמידה, נכון, תמיד בתחילת התפילה, אנחנו אומרים, השם שפתיי תפתח פי יגיד ילדיך, נכון, אנחנו רוצים להיכנס לתפילה, רוצים להצליח בתפילה, תקשיב שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו בתפילה, יש משהו מיוחד בתפילה של יום כיפור, שלפני שנכנסים לסדר העבודה, כאילו זה כמו תפילה בתוך תפילה, יש מה שנקרא רשות, רשות לחזן, שהוא בעצם אומר עוד פעם, אצלנו אומרים את אוכילה, מה שהיה אוכילה, אבל איך מה כתוב באוכילה? השם שפתיי תפתח, אחרי הגיד ילדיך, ואמרנו את זה אחרי תחילת התפילה. פתאום בתפילת העמידה עוד פעם עוצרים ועושים איזו הכנה נוספת, כי באמת יש משהו, זה מבנה מאוד מאוד מיוחד של התפילה, שכאילו בתוך התפילה עצמה יש קודש, ואז בעצם מגיעים לקודש הקודשים שביום כיפור בראש השנה זה הפסוקים של מלכויות, זיכרונות השופרות ותקיעת השופר, ביום כיפור זה סדר העבודה, ואני אומר את זה גם היום, אני לא יודע איך עושים את זה בכל אצלנו, למשל שבמקום שאנחנו מתפללים, אנחנו מאוד מאוד, יש הרבה סידורים של סדר העבודה, זה מופיע באותיות טענות, אני אומר זה משהו בלבל, אבל פיסים בלבלו אותנו, כי באמת גם היום צריך להרגיש את זה, שזה הדבר הזה, הסדר העבודה, שהשיא של סדר העבודה זה הכהן הגדול שנכנס לעיצומו פעם בשנה, אחת בשנה, זה לא קורה, כל שאר השנה אין מצב שאדם בכלל, וגם לא הכהן הגדול, הוא לא יכול להיכנס לתוך קודש הקודשים. ההתרחשות הזאת שהיא לב מה שקורה ביום כיפור, היא השיא של יום כיפור. הכהן הגדול שנכנס לתוך קודש הקודשים ומצליח להיכנס, ומצליח לצאת משם בשלום, מביא איתו את כל הברכה של המפגש הזה, ואנחנו נראה, זה השיא של יום כיפור, גם היום. אני אתן להסביר את זה. ואני אגיד למה זה נוגע אלינו, ומה זה קשור אלינו, ואיך כולנו קשורים לעבודה הזאת, אז והיום. בסדר, זה מה שאני אעשה להסביר פה היום. בדרך מה אני רוצה להסביר את זה? יש קודם כל פרשה אחת. יום כיפור אמרתי קודם. יום כיפור נמצא בתורה בפרשה, אני מופיע לכם בעמוד מספר אחד, יכולים לראות את זה בצד שמאל. כן, יום כיפור הופיע בפרשת אמור, פרשת פנחס, אבל באמת, הפרשה העיקרית, ששם מופיע עיקר עבודת יום הכיפורים בתורה, זה בפרשת חרמות. כל הפרשה הארוכה פה שמצולבת פה בצד ימין, זה בעצם כל הפירוט של סדר העבודה. אבל מה הסגנון? פה יש באמת איזו הערה, אני חושב שהיא מאוד מאוד מעניינת ומאוד חשובה, והיא קשורה גם להרגשה שאנחנו צריכים ככה להרגיש לפני יום הכיפור. איך כל פרשת אחרי מות כתובה? ובעצם יש פה איזו הערה, כי אם היינו שואלים אותי, נגיד, איך לכתוב בתורה את פרשת, את סדר עבודת הכהן הגדול ביום כיפור, אני חושב שהייתי כותב את זה אחרת, מהאופן שבו זה כתוב בתורה, ולכן אני רוצה שנתבונן כאן במשהו, שימו לב. הפרשה מתחילה, בעצם, מה הרקע של פרשת אחרי מות? איך מתחילה פרשת אחרי מות? איך מתחיל סדר העבודה? וזה כאילו כמו קצת מהדלת האחורית, או אפילו זה כתוב קצת בדיעבד. איך זה כתוב, תראו? מדבר השם אל משה, אחרי מות שני בני אהרון, וקורבנם לפני השם וימותו. ויאמר השם אל משה, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בחומת אל הקודש מבית הברוכת, ואל פני הכפורת אשר על אהרון, ולא יבוא, כי בענן אל הראה אל הכפור. זאת אומרת, איך הפרשה הזאת מתחילה? זה הפרשה הזאת נכתבת על רקע האסון שקרה לבני אהרון, ודווקא מתוך הזהרה שאי אפשר לבוא סתם ככה אל הקודש. ואז מה התפנית? מה הפסוק הבא אומר? בזאת יבוא אהרון אל הקודש. ומה התשובה? מה זה בזאת הזה? מה התשובה של הבזאת? שני מילים, מה? מה התשובה? יום כיפור. יום כיפור, בדיוק. יום כיפור, סדר העבודה, בדיוק. בזאת
מקווה שכולם, אפשר גם לשאול אם לא מבינים. למה בעצם, אני שואל שאלה עכשיו, למה התורה מפגישה אותנו ביום כיפור, כאילו בצורה של בדיעבד, כתבה לנו יום, במקום לכתוב לנו את יום כיפור בצורה חיובית, אידיאלית, למה לכתוב את כל יום כיפור על רקע האסון הזה של מות בני אהרון? שלכאורה הוא לא קשור ליום כיפור. תן לנו להיפגש עם יום כיפור בצורה האידיאלית, החיובית. השאלה ברורה, בסדר? במובן השאלה? בסדר, בואו נתקדם מהמקום הזה. לעניות דעתי, עכשיו לכאורה היה מקום להגיד באמת, ביום כיפור, אגב, איזה קריאה קוראים בתורה ביום כיפור? אחרי מות. אני תמיד אומר, למה מתחילים בפסוק א', היו צריכים להתחיל, אם כבר ביום כיפור, היו צריכים להתחיל מפסוק ג', וזאת גם לא אמרנו קודש, איך נכנסים לקודש הקודשים ביום כיפור? אבל, בואו נראה דבר מאוד מעניין, תראו פה בדפים בבקשה, זה דבר מעניין שמביאים פה בהלכה, דת המשנה, הוא לא מביא את זה, מספר הזוהר, אתם רואים פה בעמוד 2, מקור מספר 3, כתוב, יש פה גם איך מביאים את זה בספרי הלכה שונים, שדווקא ביום כיפור, דבר מעניין, אם תחשבו על זה, זה בכלל לא קשור, כן? כתוב שביום כיפור יש סגולה מיוחדת לפני קריאת התורה לבכות ולהצטער על מות בני אהרון. בסדר? כתוב במשנה ברורה, בפרשת אחרימות, איתה בזוהר, כל מי שמצטער על מיתת בני אהרון, הוא מוריד דמעות עליהם, מוכלים לו עוונותיו, ובניו אינם מתים בחייו. אחר כך, בערב היטב, בסדר? במקור ארבע, אחרי מות, המצטער על מיתת בני אהרון, מוריד דמעות עליהם ביום כיפור, אף פעם ביום כיפור, כאילו יש איזה עניין להצטער על מות בני אהרון. אגב, מתי קרה מות בני אהרון? מתי זה היה? מתי זה קרה? מה? ביום הקמת המשכן, מתי זה היה? א' בניסן בכלל, זה לא קרה בכלל ביום כיפור. אז למה ביום כיפור יש עניין, כתוב בבן משנה, כן? התפללו בבכייה. כל התפילות של יום הכיפורים שהם שחרית בכלל ערבית, הוא מוסד במילה, או סמכות הבידועים, ואם לא יכול להוריד דמעות, הוא מורם בקול בכי, כמו שירדו כי שמע השם קול בכי. וקודם קריאת התורה, התעוררו בבכייה על מיתת בני אהרון הכהן עליו השלום, ויכולה בכייה זו שתגן. טוב, אני שואל, מה הקשר? אם כבר שאלנו קודם, בכלל, שאלנו על הפרשה הזאת, על פרשת החרמות בכלל, למה להתחיל את כל נושא יום כיפור ממות בני אהרון? למה בכלל להגיש לנו את יום כיפור כאילו בסוג של דרך השלילה כזה? באמת, עוד פה כתוב עוד יותר, זה עוד יותר קשה, כאילו רואים פה שההלכה אומרת לנו שביום כיפור עצמו אנחנו דווקא צריכים לסגור את מיתת בני אהרון. ופה אני רוצה כאילו להתחיל את העניין, אני חושב שבאמת, מה הנקודה? בעיני דעתי זה כך. הסיבה לכך היא שבעצם, וזה באמת, זה בעצם מכין אותנו לפלא של יום כיפור. באמת, ביום כיפור מתרחש פלא שאי אפשר להבין אותו. היום הזה זה אחת בשנה, זה משהו, זה קורה ביום הזה משהו פלאי ביותר. אנחנו, הצורך הזה, שאנחנו צריכים להצטער או להיזכר במות בני אהרון, אבל אני יודעתי, זה בא להעמיד אותנו לפני ההבנה שמה שקורה ביום כיפור זה משהו, גם היום, בסדר? אבל אני עוד מעט אגע בזה, קורה ביום כיפור דבר בלתי אפשרי. באמת, אי אפשר להיכנס לקודש הקודשים. באמת אי אפשר להיכנס. אף יצור אנוש, בסדר? אף יצור אנוש לא יכול באמת להיכנס מות בני אהרון. מי שיודע, כתוב על בני אהרון שהם היו גדולים. משה אומר לאהרון, מופיע פה במדרשים למעלה בעמוד 2, ברש"י, שנדב ואביהו, כן? משה אומר לאהרון שהם היו אפילו יותר גדולים ממשה ואהרון. וזה בעצם אומר לנו שבאמת להיכנס, למה אי אפשר? אי אפשר להיכנס. אדם לא יכול להיכנס, יצור אנוש לא יכול להיכנס לקודש הקודשים. מה זה קודש הקודשים? אני אומר בקצרה, בסדר? אפשר להאריך בדברים האלה. ועוד מעט אנחנו נראה שבעצם מה שקורה ביום כיפור זה פלא. זה משהו שאי אפשר להבין את הפלא של ההתרחשות יום כיפור. בעצם כל הפלא של יום כיפור מתנקז בדבר הזה, בכניסה המופלאה הבלתי אפשרית של הכהן, או אפילו יותר מדויק, אני אגיד, אני אראה את זה בהמשך, של עם ישראל כולו לקודש הקודשים. עם ישראל נכנס לקודש הקודשים ביום כיפור. הכניסה הזאת, כדי שהיא תצליח, היא צריכה הכנה. היא צריכה קודם כל הבנה שהיא בלתי אפשרית באמת. היא בלתי אפשרית. מה שקורה ביום כיפור זה משהו על אנושי.
באמת משהו, ביום כיפור קורה לנו, גם היום קורה דבר, וכולנו שותפים לו, וכולנו מתכוננים אליו, וכולנו גם מאפשרים לו להתרחש על ידי התשובה שלנו ועל ידי המאמצים שלנו, אבל באמת התוצאה של מה שקורה ביום כיפור זה משהו פלאי ביותר. כי אדם לא יכול להיכנס, והצער על מות בני אהרון, הכאב על מות בני אהרון, וההיזכרות במות בני אהרון ביום כיפור עצמו, זה בעצם המחשה מאוד מאוד משמעותית וחשובה של ההרגשה שאנחנו עומדים לפני דבר בלתי אפשרי, בצדק. כי באמת מה שקורה ביום כיפור הוא בלתי אפשרי, הוא אפשרי, אבל דווקא מתוך הבנה שהוא בלתי אפשרי. וכמה הוא דורש מאיתנו, וכמה אנחנו צריכים להתעלות על עצמנו לקראת יום כיפור, כדי לאפשר את הדבר הבלתי אפשרי הזה להתרחש. בסדר? ומה זה הדבר הבלתי אפשרי? אני אומר, מה אני מתכוון לומר? מה זה קודש הקודשים? אז יש מקורות בחז"ל, הוא מופיע פה, למשל יש פה גמרא במסכת מגילה, אני ממש בקצרה אומר את הדברים, בסדר? הגמרא במסכת מגילה אומרת, למשל, אולי ביטוי שקצת יכול להמחיש לנו את זה, מה זה בעצם קודש הקודשים? למה אי אפשר להיכנס לקודש הקודשים? אגב, טוב, עוד רגע אני אזכיר את זה, אבל מה זה בעצם קודש הקודשים? כתוב בגמרא במסכת מגילה, למשל ביטוי לזה, מקום ארון אינו מן המידה. מה זה, מה זאת אומרת מקום ארון אינו מן המידה? הכוונה היא כזאת, הרי לפחות קודש הקודשים זה היה מקום פיזי, נכון? מקום שתופס שטח. אם אני יודע למשל שהעולם הזה, סתם לצורך העניין, הרוחב שלו זה 20 מטר, ואני יודע שהשולחן הזה זה 1.5 מטר, נכון? אז כשאני ארצה לדעת, כן? כמה מרחק יש להכיר לשולחן, להכיר אור לשולחן, אז אני אמור להגיע, נכון? ל-20 מטר פחות 1.5 מטר, נכון? זה הכללי המתמטיקה, הגיאומטריה, הכללי הפיזיקה, כן? אבל בקודש הקודשים זה לא היה ככה. בקודש הקודשים, הארון, שבו היה התורה, כן? שגם מוזכר בפרשה שלנו, אגב, לא תפס מקום, לא תפס מקום פיזי. כאילו, מה זה בא לומר לנו? שקודש הקודשים זה כביכול, זה בעצם מקום על מקומי נקרא לזה ככה, מקום שהוא לא, הוא כאילו בעולם הזה והוא לא בעולם הזה בעצם, מקום אלוקי, אפשר לקרוא לזה ככה, נכון? הקדוש ברוך הוא, אין לו גוף, אין לו דמות הגוף, לא תופס מקום. גם קודש הקודשים כאילו זה מצד אחד כביכול מקום בעולם הזה, אבל בעצם זה מקום שיש בו מפגש עם העולמי והאלוקי בעצם, לא תופס מקום, המקום שם לא תופס מקום, כן? בחיים של עם ישראל יש משהו, יש מה שאנחנו נוגעים במציאות הזאת. ולכן באמת זה בלתי אפשרי להיכנס. אי אפשר. כמו, כי לא יראה האדם בחי. זה באמת, באמת האדם, אפשר להגיד ככה. אדם, יצור אנוש, לא יכול להיכנס לקודש הקודשים ולצאת משם בחיים. בעצם זה בלתי אפשרי. ואת התחושה הזאת, אנחנו צריכים לחוש היטב לפני יום כיפור. דווקא אם אנחנו רוצים להצליח, אנחנו צריכים להרגיש כמה זה בלתי אפשרי. כמה אנחנו עכשיו, כולנו צריכים להרגיש לפני יום כיפור, שאנחנו עומדים לפני משימה בלתי אפשרית, בעזרת השם נעמוד בה, כאילו. אבל באמת זה משימה, כמו שאיזה מישהו עכשיו שהוא נמצא בסיירת, חוצה קווי אויב, באמת זה משימה בלתי אפשרית. אבל כמו שראינו גם בתולדות עמנו, יש משימות בלתי אפשריות שגם אנחנו בכוחנו להצליח להן. וככה צריכה להיות התחושה שלנו לפני יום כיפור, לפני סדר העבודה, לפני הלב של התפילה שלנו, ובסוף אנחנו נראה פה שזה ההצלחה של המציאות הזאת, ההצלחה של יום כיפור, היא תלויה בכל אחד ואחד מאיתנו. ואיפה, ומה זה בא לידי ביטוי? בסדר? אני אגיד פה, אני אביא פה כמה דברים. אגב, רציתי להזכיר קודם, יש, תחזרו רגע לעמוד הראשון. כן, יש פסוק, באמצע פרשת אחרי מות, פסוק מדהים. כתוב ככה, יש לו פשט ויש לו הבנה יותר עמוקה. אתם רואים פה בפסוק י"ז, בסדר? וכל אדם לא יהיה באוהל מועד בבואו לכפר בקודש עד צאתו. ההסבר הפשוט הוא שכשכהן הגדול נמצא בתוך קודש הקודשים, אסור שעוד מישהו יהיה איתו. בסדר? זה הפשט של הפסוק. וכל אדם, זה מובן? וכל אדם לא יהיה באוהל מועד בבואו לכפר בקודש עד צאתו. איזה מילה חסרה פה? איזה מילה חסרה פה? אם היינו רוצים לכתוב את זה קצת יותר מדויק בעברית, מה, איזה מילה חסרה פה? אם זה ההסבר. מה? סליחה?
כן, איתו, בדיוק, איתו, נכון? היה צריך להיות כתוב, נכון? כן, כולם מבינות? היה צריך להיות כתוב, וכל אדם לא יהיה איתו, ביחד עם כתוב, נכון? אז אמרו פה חלק מהפרשים, מופיע פה ועוד כמה עמודים הלאה, בעיקר במקום, במקור, בעמוד... צורך של הכלל, זה צורך של האומה. האומה צריכה להיכנס לקודש הקודשים.
וכדי שהאומה, האומה צריכה להתחבר מחדש לכוח האנטיבי שלה, לכוח האלוקי שלה. וכדי שזה יקרה, עם ישראל צריך להיות אחד. ורק כשעם ישראל אחד, הכוח האלוקי שלנו הוא מתגלה. זה עבודה גדולה מאוד. איפה הדבר הזה בא לידי ביטוי? גם בוא נביא דוגמאות הלכתיות. כתוב בגמרא בסוף מסכת יום, יש סיפור על רב. וזה דברים ממש שמחייבים אותנו, עכשיו אני מדבר ממש עכשיו תכלס, הלכה. בסדר? כתוב בסוף מסכת יומא, בדברים שלא יודעים אותם. ויש עכשיו, יש לנו עוד יומיים, יש עוד מה לעשות. בסדר? כתוב בסוף מסכת יומא, שרב היה לו איזה סכסוך עם מישהו, עם שוחט אחד. והוא חיכה כל השנה, השוחט היה אשם, השוחט היה לו בסדר. רב האמורה, בסדר? הוא חיכה שהשוחט הזה יגיע אליו, והוא חיכה לו עד ערב יום כיפור, שהוא יבוא ויבקש ממנו סליחה ויתרצה איתו. ואז כתוב שכשהגיע ערב יום כיפור, אז איך היה, נכון? בגננת דיברנו בגן שאנחנו צריכים לבקש שלוש פעמים סליחה מהזולת, ואם הוא לא סלח, זה עובר אליו, זה הוא השם, נכון? ככה נגיד, רואים גם מה זה לא נכון. כתוב שרב, כשהוא ראה שאותו שוחט לא בא אליו, הוא זימן את עצמו אליו כדי שאותו שוחט יתעורר ויבקש ממנו מחילה. נכון, אנחנו אומרים, זה בשור, זה בעיה שלו, נכון? מה פתאום, למה זה אחריותי? יש מישהו שפגע בי ולא ביקש ממני סליחה, כן? למה זה אחריותי לדאוג לזה שהוא יתעורר ויבקש ממני סליחה? מה זה נוגע אליי? אומר הראש, בסוף מסכת יומא, בבקשה, תסתכלו, לעמוד 5, לא לעמוד 5, כן, לעמוד 4, בצד שמאל, בחלק השני שלו, אבא למילתא, היה לו עשר, ועדי ההוא ככה עם השוחט הזה, נתן לי, חיכה לו, פרי סריאר חיית שרת ולא עבא, כי מה דמה ליומא דכיפורי, כשהגיע ערב יום כיפור, כן, אמר, איזה אנא, אני אלך, ואף היא כמידתי, אני אוציא ממנו את המחילה שצריך למחול לי, למה? אומר הראש, מה הסיבה? וזה תפיסה אחרת לגמרי, יש פה ממש עכשיו מהפך, וכל ההבנה של הקריטיות של ענייני בן אדם לחברו לקראת יום כיפור. למה? כדי שיהיה לב כל ישראל שלם עם חברו. מה כתוב פה? מה כתוב פה בעצם? כתוב פה שהמטרה בכלל, שהצורך לטפל בענייני בן אדם לחברו, זה לא צורך רק אישי שלי. ברור שזה גם צורך אישי שלי. זה כדי שאני אהיה אתקן משהו. אבל בעצם יש, אז הצורך לטפל בעם ישראל בענייני בן אדם לחברו לקראת יום כיפור, זה כדי לשנות את המצב של הכלל. יש לנו אחריות על עם ישראל כולו. זה לא רק אחריות אישית. אם יש מישהו שאני יודע שפגע בי, שעוד לא עשה תשובה, אני צריך, כמובן, בצורה חכמה, לא בצורה של מפגש, של התנסות וכו', אבל אני צריך לדאוג לזה שהמצב בעם ישראל יהיה מצב מתוקן. שתהיה אחדות באומה, זה הנושא. ולכן אפילו אם אני טיפלתי בעניינים שלי, זה לא מספיק. זה כל אחד מאיתנו צריך להטריד אותנו מה המצב של החברה, של החברה שלי, לקראת יום כיפור. אומר הראש, סליחה, אומר השפת אמת, בסדר, זה מובן פה מקום אחד מימין, כמו שהיינו קודם. אומר השפת אמת, הסתכלו, באמצע, וזה שכתב, למרות מסוים, גורם בסוף שורה, מתרשת לבות, וזה שכתב, עבירות שבן אדם לחברו, חדש פה, זה חידושים הלכתיים גם, וזה שכתוב, עבירות שבן אדם לחברו, אינו דווקא גזילה וכדומה. זאת אומרת, מה אנחנו חושבים? איזה סוג של עבירות שבן אדם לחברו אנחנו צריכים לטפל בהן? עבירות שאני עשיתי משהו, שהזיק בצורה מוחשית לזולתי, חבר שלי, לא משנה, או למישהו אחר. אז אני צריך כמובן לבקש ממנו סליחה, אם פגעתי בו, לקחתי לו משהו. אבל אומר הרוב, אומר השפת אמת, יש עבירות מסוג אחר בענייני בן אדם לחברו, שיכול להיות שהחבר שלי אפילו לא יודע מהם. למשל, יש לאו בתורה, לא תשנא, תחשבו על זה, לא תשנא את אחיך מדבריך. נכון? זאת אומרת, אני, זה נקרא בן אדם לחברו. הוא לא יודע מזה בכלל. נכון שהוא לא יודע מזה בכלל. לא פגעתי בו, לא לקחתי ממנו כלום. אני, זה רק ביני לבין עצמי, אני שונא אותו. אומר הראש, זה כלול, שכתוב, עבירות שבן אדם לחברו, אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו, זה גם עבירות כאלה. כי כל עוד יש לי בתוך הנפש שלי,
שכתוב, אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו, אומר, במקום עד שירצה את חברו, אפשר לקרוא את זה גם עד שירצה את חברו. זאת אומרת, אנחנו לקראת יום כיפור צריכים ממש לעבור מהפך. הכלל, החברה כולה, כמה זה נצרך היום, כמה, בסדר, אנחנו לא יכולים להיות אחראים על הכל, אבל יש לנו, כל אחד ואחד מאיתנו, ודאי במעגלים הקרובים שלנו, של החברים שלנו, כמה עוד אפשר, יש עוד יומיים, אפשר עוד לעשות הרבה. וכשבעצם, הבעיה היא, זה לא בעיה פרטית שלי, שאני לא טיפלתי בענייני בן אדם לחברו שלי, זה בעיה באומה. האומה צריכה להתאחד לקראת יום כיפור. יש דברים של הרב צבי יהודה, דברים מאוד מאוד חריפים, איזו שיחה שהרב צבי יהודה נתן באחד היישובים, שהיה שם קצת מתחים חברתיים לקראת יום כיפור. הרב צבי יהודה מתבטא, תראו במקום, בעמוד האחרון, בצד ימין למטה. עיצומו של יום הכיפור, בצד ימין למטה, בעמוד 6, מקום 6. שיחות הרב צבי יהודה על זה נקרא חברתיות, לקראת יום כיפור. תראו את הביטויים חריפים, זה, אבל הכל פה מאוד מאוד מדויק. עיצומו של יום הכיפור, אבל אין הוא מכפר עד שירצה ויפייס את חברו. יום הכיפורים אינו משחק תיאטרוני, זה לא, כלומר, הנושא הזה של להגיד סליחה, זה לא מן השפה ולחוץ. זה שינוי עמוק בנפש של כל אחד ואחד מאיתנו, כמו הדברים שראים עכשיו. זה משהו בתוכחה, זה משהו נפשי, פסיכולוגי, עמוק, נפשי. זה דבר קשה. אלא עניין חמור ורציני מאוד. יש כאן קביעה הלכתית. אם יש מחיצות בין אדם לחברו, רחמנא ליצלן, לא חס וחלילה, תראו מה כתוב כאן. יום הכיפורים איננו. אצל מי הוא איננו? הוא איננו. לא, אצל כלל ישראל. אצל כלל ישראל. אני אומר, הגמרא במסכת יומא, אני אתן לכם עוד דוגמה לזה. הגמרא במסכת יומא אומרת דבר מאוד מאוד חריף, מבחינה היסטורית. יודעים את זה, אני חושב. כתוב בגמרא במסכת יומא בדף ט', שבבית ראשון עמד 410 שנים. אומרת הגמרא, בזמן בית ראשון שימשו בכהונה גדולה 18 כהנים גדולים. בסדר? בבית שני, שעמד 420 שנה, כמה כהנים גדולים שימשו בו? 300. 300 כהנים גדולים. כולם, לא רובם, ושמעון הצדיק, היה בזמן בית שני, היה 40 שנה, היה יוחנן כהן גדול, היה 80 שנה, זאת אומרת, אתה עושה קצת חשבון, כל השלוש המכוונים האלה, אף אחד מהם לא אמר את שנתם. אנחנו בדרך כלל רגילים לחשוב, למה זה? כי בגלל, כי הכהן היה עכשיו. אני חושב שהסיבה יותר עמוקה לזה, כי מיד אחר כך, אם תסתכלו בגמרא, מיד אחרי הגמרא הזאת, הגמרא שואלת את השאלה היסודית, הידועה, למה אחריו בית ראשון, אומרת הגמרא, בגלל שלוש עבירות. ולמה חרב בית שני? בגלל שנאת חינם. ואני אומר ככה, זה שיום הכיפורים לא הצליח בזמן בית שני, זה לא רק בגלל הבעיה של הכהן. זה שהכהן הגדול לא מצליח להיכנס לקודש הקודשים ביום כיפור, זה בגלל המצב בחברה, זה בגלל המצב בעם. כי הכהן, תראו את זה כאן באשר משמואל, תראו את זה בבקשה, במקור 4, בסדר? מקור 7, כתוב בחלק השני המוקדש, ובאשר הכהן הגדול, שהוא הפנימי שבעשר כתות של ישראל, הוא שליח של כל ישראל ושלוחו של אדם כמותו, נחשב כאילו כל ישראל באים למקום הפנימי של קודש הקודשים. אומר לנו פה דבר עצום, זה בעצם מה שעולה מכל המקורות שאנחנו מדברים עליהם. כשהכהן הגדול ביום הכיפורים, התפילה של האשכנזים, אבל זה לא משנה, זה עיקרון שהוא, זה בעצם מה שקראנו עכשיו, גם כתוב בתפילה אצלנו. כתוב פה במקור 6 למשל. אשרי עין ראתה, שימו לב, אשרי עין ראתה, קהל קדושים, רוקשים בבית קודשי הקודשים. שמעתם? מי נמצא בקודש הקודשים? מי נמצא בקודש הקודשים? לא, בתפילה לא כתוב ככה. בתפילה כתוב, וזה באמת זה האמת. כי מי שנמצא בקודש הקודשים זה העם כולו, זה רק למראה עין, וזה קורה גם היום. זה קורה גם היום. לכן הנושא הזה היום, גם אם אין לנו בית מקדש בפועל, אבל התפילה, התפילות שלנו,
קיים ביסוד החיים שלנו. ביום הכיפורים אנחנו מחדשים את הברית המוחלטת שלנו עם ריבונו של עולם. והאומה הישראלית היא מצליחה להיכנס לקודש הקודשים, אבל עם המאמץ שלנו. הפלא הזה הוא קיים, הוא מציאות. אבל אנחנו צריכים, הוא זקוק כדי לאפשר לו לחול, בסדר? אנחנו צריכים לעשות, האומה צריכה לאפשר לפלא הזה לחול. איך היא יכולה לאפשר לפלא הזה לחול? כשהיא מאפשרת לערך האלוקי שלה להתגלות. איך היא עושה את זה? על ידי שהיא מטהרת את עצמה בכל ההיבטים שלה, אבל בעיקר כשהיא מתקנת והיא מאחדת, היא מתאחדת באמת, היא מתגלה אמון חדש, אהבה מחודשת בתוך האומה, בין כל חלקיה, בין כל יחיד ויחיד שבה, וכל אדם ואדם, קודם כל זה מתחיל כמובן מהאחריות האישית של כל אחד ואחד מאיתנו, לזכך את עצמנו, להשתנות, באמת להשתנות, להתרכך ולמחול ולגלות אכפתיות אחד כלפי השני, ובעזרת השם, כל מה שאנחנו נעשה במעגלים שלנו זה גם יקרין, או לעוד מעגלים, ועוד מעגלים בחברה הישראלית, ובאמת האומה הישראלית היא תוציא אל הפועל את הסגולה המיוחדת שלה. ובאמת ביום כיפור, קורא פעם, אם יש, נכון, יש, כתוב ככה, יש ראשי תיבות, עשן, עשן זה עולם שנה נפש, עולם שנה נפש, עולם זה מקום, שנה זה זמן, נפש זה אדם. ביום כיפור, בשלושת המעגלים האלה, קורה דבר על טבעי. דיברנו על זה, קודש קודשים זה מקום לא טבעי. עולם, בסדר? שנה, יום הכיפורים, ראינו אחת בשנה, כתוב, יש פסוק, זה מופיע פה גם כן, איך משלים את זה? ובעמוד, אני חושב, השני, כתוב ככה, יש פסוק בתהילים, במקור למטה, בתהילים קל"ט, גולמי ראו עיניך, בסדר? יש פסוק. גולמי ראו עיניך, פסוק בתהילים, ועל ספרך כולם יכתבו, ימים יוצרו, לא ממש כל הימים, כל הימים נוצרו, ולא אחד בהם. מה זה כמובן ולא אחד בהם? אז יש פה קריא וכתיב, א' או ו'. זה משמע מצליח, זה משמע אותו דבר. מה זה ההבדל אם אתה אומר, ימים יוצרו ולא אחד בהם? מה זה משנה אם אתה אומר את זה, א' ו', זה משמע אותו דבר, לא, אבל זה לא אותו דבר. לא אחד בהם, זה קודם כל הדרך השלילה. כל הימים נוצרו, ויש יום אחד שהוא לא חלק מהם. איזה יום זה? יום חזק במדרש, רש"י מביא, זה יום כיפור. יום כיפור זה לא אחד מימות השנה, זה לא יום כיפור, זה לא אחת בשנה. זה, יותר מזה, זה לא, זה בכלל לא חלק מהשנה. זה לא חלק מהשנה, זה לא, יום כיפור זה לא 24 שעות. כמו שקודש קודשים, הוא לא מקום, גם יום כיפור, לכן אנחנו כמו מלאכים היום הזה, אנחנו צמים, אנחנו כמו מלאכים היום הזה, זה יום כיפור, זה לא, זה יום אל-טבעי. אנחנו מתחברים לאל-טבעי היום הזה. זה יום אל-טבעי, על-אנושי. הוא לא רב יום, לא קשה לעצמי יום כיפור. זה יום אל-טבעי, כן? ימים יוצר, אז יש ולא, יש לא עם א', ויש גם לא עם ו', ימים יוצר, זה העומר העניין. למה? היום הזה הוא יום אלוקי. זה יום שכל האלוקות, האל-טבעי, האלוקי, הוא מתגלה בנו הזה. ימים יוצר ולא אחד מהם. אבל איך כל זה מתאפשר? איך אפשר לחבור את היום הזה? כל תלוי באדם. מי זה האדם? האדם זה ישראל. האדם זה ישראל. זה השלמת המעגל. עולם, שנה, נפש. כן? כשעם ישראל הוא מתאחד ביום הזה, הוא יוצא מהקטנוניות הפרטית שלו, הוא חוזר לסגולה שלו, לסגולה האלוקית שלו, לאמת, לטהרה האלוקית. כולך יפה רעייתי ומום אין בך. אבל כל זה באמת מתגלה כשאנחנו באמת מצליחים להשתחרר מהקטנוניות של החיים שלנו ולחזור לכור מחצבתנו האלוקי. וכל ההכנה הגדולה ממני שחייבת להתרחש גם היום, כדי שיום הכיפורים יפעל, כדי שיום הפלא של היום הזה יתרחש, זה הכל בסוף. אני אומר זה ככה, המשל למה הדבר אומר, זה הפלא שמופיע, וזה הנושא, בסדר? כי זה נגמר בזמן. כתוב בסוף, הדבר האחרון שמוסיף מופיע, מכירים את זה את השיר בדרך כלל, לא כל כך תמיד יודעים שזה מה שמופיע, בסוף מסכת יומא, כן? אמר רבי עקיבא, זה מה שמופיע במשנה האחרונה במסכת יום כיפור, נכון? לא משהו יום כיפור בכלל. אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל, לפני מי אתם מתארים, מי מתאר אתכם? אביכם של השמיים, שנאמר מקווה ישראל השם. זה נחמד, זה דברי הגדה, זה שיר יפה גם והכל. אבל מה הקשר? למה זה מופיע בסוף
מתאר אותנו, אנחנו לא מתארים את עצמנו, אנחנו לא יכולים לתאר את עצמנו. המקווה מתאר אותנו. זה לא אתה מתאר את עצמך. אבל בכל זאת, גם ביום כיפור זה ככה. באמת ביום כיפור קורה משהו שהוא גדול יותר מסך כל המאמצים שלנו. באמת, זה משהו אלוקי, זה לא משהו, אנחנו באמת, אנחנו לא יכולים לייצר את יום כיפור. אנחנו יכולים לאפשר, ופה מוטל עלינו עבודה רבה, אבל אנחנו יכולים לאפשר ליום הכיפורים לחול. אתה צריך להוריד את החציצות, להוריד את המחיצות, אתה צריך להוריד את ה... זה מה שמוטל עליך. אבל אחרי שאני נכנס למקווה, המקווה מתאר אותך. אותו דבר ביום כיפור. יום כיפור זה יום אלוקי, באמת זה כלל אלוקי, אחת בשנה, זה לא, זה נעל, היום הזה זה משהו, זה פן, אבל שלא נחשוב שזה קורה מעצמו. אנחנו צריכים לאפשר ליום הכיפורים לחול. איך מאפשרים ליום הכיפורים לחול? הדבר המרכזי, המרכזי, לכן הוא חמור לפני יום הכיפור, לכן אי אפשר בלעדיו, כן? האומה הישראלית, ובעזרת השם אנחנו צריכים להתפלל, וזה מתחיל מהדוגמה אישית, כל אחד ואחד מאיתנו, כמו שראינו פה, זה יותר קשה ממה שחשבנו, זה דורש יותר מאמץ של הזדקחות במובן האישי והמידותי לקראת יום כיפור, ובעזרת השם מתוך שכל אחד ואחד יהיה דוגמה אישית לכך, אז זה יהיה כגלים, זה יותר ויותר יופיע באומה השנה, בעזרת השם, עוד בשנים הבאות, אנחנו גם צועדים, נכון? יום כיפורים שעבר, יום כיפורים זה, ויום כיפורים זה, יום כיפורים הבא, אז באמת גם היום אנחנו מאוד מאוד זקוקים לזה, אנחנו מאוד מאוד זקוקים לכוח הזה של הטהרה, שאנחנו באמת שכלל ישראל, גם היום, גם במציאות האישית, הפרטית, הציבורית, כמה שאנחנו זקוקים היום, שכלל ישראל יהפוך להיות אחד, באמת, במובן הכי עמוק של המושג. אחד באחדות האלוקית שלו, גוי אחד, ומי גם חי, אתה אחד, ושמך אחד, כן? ומי גם חי ישראל, גוי אחד בארץ. בעזרת השם שנזכה להגיע ליום הזה, לטהר, לעבוד בעזרת השם, להזדקף, נדביק יחד איתנו, כל אחד מתוך הדוגמה האישית ומתוך המאמצים הפנימיים של כל אחד ואחד מאיתנו, כל האומה כולה תתאמץ אל המקום הזה, נזכה להיכנס לקודש הקודשים ולהזדכך ולהיטהר ולצאת זכאים בדין, בעזרת השם תיכתב עלינו שנה טובה ומבורכת, בעזרת השם.